בית הדין לעבודה מחליט היום להקפיא את שילוב החרדים בעצם במגזר החרדי, בחרדי, בציבורי, משום שמורה למדינה לשלב מיידית לפחות 10 נשים בקורס לגברים חרדים, קורס לגברים חרדים. יש מתכונת נפרדת לקורס, כן. קורס לנשים, קורס לגברים, אומרים בבית הדין, או שישלבו נשים ותחברו ביניהם, או שנקפיא את הקורס. המדינה טוענת לדידה, שינוי בתמהיל הקורס יוביל לעצירת ההכשרה. לפני שאנחנו ממשיכים, פליישמן, נחש, מי אתר ומי מימן את העתירה. שורפי הסמים, הקרן החדשה. כל מה שהם יודעים זה לפלג, לשסות וליצור מחלוקת בעם היהודי. הגיע הזמן לקחת מהם את הלפידים בידיים לפני שהם שורפים. אז אני שואל דווקא את אני, כי אני שייך באמת, הוא יכול להיות שאופן, הוא מכיר אנשים מהקרן וכולי. תראה, יש פה עתירה של מנכ"לית שדולת הנשים כנגד תהליך השתלבות בחברה, אבל הם דורשים my way or no way. לא, לא, אני חושב שיש פה טעות. מה שהם ביקשו, אני לא חושב שהם ביקשו שהקורסים יעשו ביחד, הם ביקשו שבכל קורס יוקצו מקום גם לנשים. No. כי הטענה היא שעד עכשיו, לא, אפשר אבל לעשות את הקורסים בנפרד, אבל גם נשים וגם גברים הסיפור יקנסו על הערבוב. על הערוב? כן. יש שופטת אמרה את זה גם, לא? מה, יש נשים, יש נשים לבד, יש גברים לבד. אני שואל אותך עכשיו. אני אמרתי, אפשר למצוא שביל ביניים. אני, למה מנסים לחנך אותם? זו השאלה. בדיוק, אתה יודע, רגע, תן לי בדיוק לשאול את השאלה. כמו שואל פה ידידי. אני חושב. תודה, מר חזיר. למה מנסים לחנך אותם? אם היו אומרים לי עכשיו, תבואו לאוניברסיטה שלנו, לאוניברסיטה שלנו, ותקימו קמפוסים נפרדים, אני מתנגד. אני אומר את זה חד משמעית. אבל, אם רוצים לשלב אותם בשוק העבודה, והם מוכנים לעשות את הקורסים... רבק, אני שאלתי אותך שאלה, הוא שאל אותך, שמעון, עזוב, אתה, אני יודע מה אתה תעשה. מה ההיגיון? מה ההיגיון לעתור לבגץ? לא יודע למה במקרה הזה. אני אגיד קודם כל, הזכרת את הקרן החדשה, צריך לבדוק אם השופטת לא למדה בתוכנית המשפטנים של הקרן החדשה. אתה יודע במי, יודעים במי פוגעת ההחלטה הזאת של כבוד השופטת? קודם כל, בנשים החרדיות. למה? כי אנשים גם הולכות לקורסים כאלה, וגם הולכות ורוצות שיהיו בקורסים האלה קורסים נפרדים, כי זה המנטליות שלהם וזה סגנון החיים שלהם. השופטת הזאת חברה לסאטמר ולנטורי קארטה, ומגיע לה כל הכבוד פרחים גם מהשדולה וגם מנטורי קארטה וסאטמר, כי זה פוגע בנשים חרדיות. זה הרבה יותר רבות מזה. תראה, ארל סגל, תשים לב מה קורה פה. סיפרו לנו שרוצים שהחרדים ילמדו לימודי ליבה, כי אנחנו יודעים שהציבור הכללי כל כך דואג לחרדים. אנחנו רוצים שהם ישתלבו, אנחנו רוצים שיהיה להם כלים ברור. להתמודד עם המודל. עם העוני. אז אנשים רוצים להתמודד. מה הם עושים? לא. הם לא רוצים באמת לשלב אותם, הם לא דואגים להם. הם רוצים לחנך אותם ולכפות עליהם את צאת האחים שלהם. ואני שוב אגיד, פלייש צודק שיש בעיה גדולה עם הקרן החדשה וצריך לטפל בה. אבל בעיה יותר גדולה זה שבית המשפט בכל צורה שהיא אבל עושה למה? אתה עושה רק לפני שבוע, אתה הגנת פה על הקרן החדשה. הסברת שחרר. רגע, אז לא הבנת. אני הבנתי אותה. לא הבנת. אז לא הבנת. עכשיו תתנגדי, תקפותי. לא, חלילה. צדק, אני חושב שהקרן החדשה היא בעיה רצינית ויש לה מעשים שגובלים למעשה בגידה. אני אגיד, כמו עתירה לרואנדה שאתה הולך ופוגע במדינת ישראל, אני אגיד שוב, שמי שחושב שיטפל רק בקרן ולא יטפל במקביל וביותר חומר בית המשפט העליון, יבוא עורך דין כמו פלדמן שאמר, הגשתי עתירה הזויה, ובית המשפט העליון ככה מחנך את כולם. מי שיטפל רק בקרן ויתחמק, אראל, אם אתה מבין למי אני מתכוון, מלהביא את פסקת ההתגברות ולהתחמק ולברוח, יהיה לנו עניין. אנחנו מבינים אחרי השני. אני שמח שהפסקת את הריקודים. שום ריקודים. אתה רוצה לצאת לריקודים? לא, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו אחר. אני רוצה ללכת יותר, אני מחפש עורך דין שיעזור לי לעתור נגד ליגת העל בכדורגל ונגד ליגת העל בכדורסל, כי מכל הכבוד, אין שום סיבה להפריד ולא לאפשר לגברים ונשים לשחק בקבוצות כדורגל ביחד. אנחנו, למה בלימודים? אנחנו בדרך. למה לא שמה? יפה, מה שאתה אומר שם אני אחבר את זה למה. ברור שקרן החדשה היא רק סימפטום למחלה הרבה יותר גדולה ולייצוג של תפיסה מעוותת
וחולנית ביותר. ולמה הוא מעוותת? כי הרי מה הקרן, גם שדולת הנשים אגב, כן. שהולכת לצהל ולוחצת על איזנקוט, שמתקפל כמובן, לשלב נשים וגברים. מה הטענה שלהם בעצם? אין שום דבר שנשים לא יכולים לעשות כמו גברים. נשים וגברים זה אותו דבר, זה צריך להיות בדיוק. אז יש גם פתרון. בוא ניקח כמה חרדים מהקורס הזה, שהם יחליטו מהיום שהם מזדהים כנשים, כן. לצורך הקורס, כי כרגע, זה הפנימי שלנו. מה שאנחנו עושים פה בתוכנית עכשיו. אנחנו נשים, ואז נלך לזה ארגון של הקרן שתומך בטרנסג'נדרים, ושהם יגישו אותי רק, כי מפלים טרנסג'נדרים. אז אני, אחרי האבסורד, אבל אני באמת, ככה זה עד לסוף, למה לא בספורט? הם לא אומרות שנשים וגברים אותו דבר, הם אומרות different but equal, שונות תחשבות. דבר שני, תקשיב, במקרה שלנו, בכדורגל הישראלי, זה לא עשה הרבה הבדלים. אני רוצה להגיד משהו. אבל. אבל למה לא? אבל. אבל לוחמות כן. אבל. לוחמות כן. כדורגל לא לוחמות כן. זה לא יעשה הבדל. זה שלוקח ליחידה מעורבת. חיפשת מחקדים של התור. אני אספר לכם סיפור. נו, ניצחת. הייתה ריצה לנשים בעיריית ירושלים. החליטו שרק נשים רצות. עכשיו, זה הרגיז אותי מאוד. כי אני... ספורטאי? כן, וגם בנצי חבר שלי. גם הוא ספורטאי. וגם באו חבר שלי. עוד יותר ספורטאי. עכשיו, לא קיבלנו את זה. שלחתי מכתב לגברת דינה זילבר, ואמרתי לה, איך יכול להיות? מה זה אפליה מגדרית? ואתם יודעים מה היא שלחה לי? מה? אדון בן גביר. נשים הן מוחלשות יותר, אז לכן הן יכולות לרוץ לבד. אבל אתה גבר, אז אתה לא יכול לרוץ לבד. עכשיו לך תספר לה, שאם אני הייתי רץ, הייתי מגיע לשם מקום אחרון. הוא מוחלש מטבע בריאתו, הוא קורדי. תגיד לי, איזה סילבר הייתה רצה? איזה מקום הייתה מגיע? לא יודע, אבל אנחנו... אני חושב שהעתירה הזאת... לא, אני חושב שהעתירה הזאת היא מטורללת. היא פלגנית, והיא דורשת, ומה שהיא דורשת, מה שהיא מייצאת... מה אמר אבל בית המשפט? בית המשפט הורה על המדינה. אם אני אבוא לבית הדין לעבודה ואגיד, זה לא הגיוני שיש קבוצות כדורגל לגברים בלבד. אותך יזרקו, ככה הם מקדמים אג'נדה. יאהבו אותך עוד יותר בטדי.